קבוצה. התחלנו סליחה. שלום, אני אור גיימינג מערוץ אור גיימינג ואני כאן עם ליאם גיימינג ואנחנו היום נעשה אתגר 3-3, האתגר HP1 אתגר HP1 ואז זה עובר גם לאתגר 3-3 והאתגר 3-3. אז בואו ניכנס קודם לקדש וגם זה אוקיי, אנחנו שנייה חוזרים אליכם, יאללה ביי. אוקיי חברים, אני חזרתי אליכם. אוקיי, אנחנו היום ניכנס נקדש ליאל. זה טוען לי. וואי, זה נוד. תעזור זוהר, תהיה קשור. אוקיי, אני מראה לכם עכשיו פאקינג את הסרטון. זה הילוך מהיר. אוקיי, קודם הילוך מהיר. תראו, בינתיים נסענו. אני חלק את זה. שימו לב, חזרים. זה לא עובד, אתה יודע שזה... אני גם גיימינג עכשיו תראו. אתגר HP1 וגם 3-3 סרטון שעשיתי חבר מערוץ אור גיימינג. אז יצא לי בית בית שלך וזהו. טוב, תראו. הנה הילוך איתי. אוקיי, אנחנו עכשיו בהילוך איתי. הנה, תראו, בהתחלה צריכים לשים... תסתכלו, שמנו חצים, שמנו צריכים לשים רוקט. הכל. שהיה לו רוקט. הנה, אתם רואים, יש לו רוקט. יש לו רוקט. ולי עוד לא היה רוקט. עכשיו תסתכלו מה עשיתי. תסתכלו מה עשיתי. אני פשוט שמתי, וחיכיתי לרוקט. ופשוט אני והוא שמנו את הרוקט באותו זמן. ופאקינג תסתכלו מה קרה. עכשיו שמתי רוקט. עכשיו תראו, זה עובד ככה. עכשיו תראו. עכשיו עוד שתי רוקט פשוט. עכשיו שמנו רוקט. ובאם! ו3-3! יפ. עכשיו תראו. HP1 רואים? חכו. אבל רק שתדעו, אני בן דוד. עכשיו אני בן דוד. עכשיו אני שמתי את שתי אספר הידיים לכם שלי. את האמת. אני בן דוד של ליאם. תגיד כן. עכשיו תסתכלו. עכשיו תראו, שיש לנו רוקט. אוקיי, היום אני קונה את ה... 3-3. עכשיו אנחנו נעשה את זה בלייב איתכם. בלייב! עכשיו אנחנו נעשה את זה בלייב איתכם. עכשיו אני אשלח לאור והוא יענה לי. בלייב! יאללה, שלחתי לו. רגע, אני שולח הודעה, תגיד להם. עכשיו הוא נכנס. עכשיו אנחנו עושים. עכשיו פשוט תראו אותה. אני שם רק רוקט. רוקט בהתחלה. רוקט בהתחלה. עכשיו יש לי רוקט. בלי מירור. בלי מירור. בלי מירור. אוקיי, עכשיו אתם רואים שיש לנו עוד כוח. תסתכלו מה קורה. פשוט מלא. סליים. ריח של חרה. באמת, תראו. עכשיו אנחנו שמים רוקט. מה?
בנות, אני חולה עליכם. ידעתי איפה כן. אוהב בנות, תגיד. בואו, מה אחי, אני הומו. אח שפה עושה רעש, אז עד כאן מזק את שלא יפנו השטח. הוא הלך היום לאופנוע שלך. תגיד להם כמה זמן אני הרמתי גלגל עם אופניים. אני הרמתי הרבה זמן גלגל עם בן דוד שלי, ליאם גיימינג. ורק כיף! לי יש אופנוע שיטה ספורט! אמיתי! זה אמיתי מה? הוא חמור? תבינו. הוא חמור. פשוט לא מעולם הזה. אנשים. אנשים נים. מה? זה לא עובד. איזה באג? לא מאמין. יש פה באג. לא, עכשיו לא. יש פה באג. אנחנו עושים טוב. מה זה באג? המשחק עשה פה באג. צריך לצלם סרטון חדש. אני מחכה. תראה, זה הרוקית האחרונה שצריך לשים, נכון? רואה? איזה באג. שתסתכל איזה באג. רואה? חברים, המשחק הזה זה אני תוריד אותו בכלל. בואו נמחק את הסרטון, אני מוחק את הסרטון הזה. אוקיי, אבל עדיין מה? אני לא יכול. איזה חרא. טוסיק שלי, השתגע. ניצחתי! מה? מה? מי ניצח? מה? אני ניצחתי. אוקיי. אוקיי. יש לי סנדר שופ. איך אני עושה עם התנועה שרואים אותי? אי אפשר. חכו, הוא בינתיים משחק לי בקליש. מה, אתה עדיין ממשיך? כן, אני אעשה לך באטל. לא, צחק לי באמת, די. נו, באמת. הדק שלי. פאק. טוב, בוא נראה איך אנחנו נסתדר, אולי ננצח. טוב, יאללה, בוא נתחיל. בוא נהיה פה מוכן עם משהו. טוב, הוא שם לנו פה. לא משהו חכם. ובינתיים אנחנו מובילים עליו בהמון. עכשיו בוא נשים לו פה רוקט. בוא נראה מי יפסיד פה. כבר הורדנו לו בניין. ואנחנו עם דק של השלוש. אוי לא, זה היה מישהו שמשלש בגובלין ברל. איפה אתה יודע? אני יודע, זה מישהו ששם מלא גובלין ברל. אל תדאג, זה לא צריך לו. אפשר לשים פה פיירבול. תשאיר לו 83 לבניין. עכשיו נשים פה רוקט. נראה איך להסתדר עם הדק הזה בכלל. תגיד שאני קשור לאבא שלי. איך אתה יודע כאלה כתב כזה יפה? אין בעיה. אתה יודע לעשות לי? כן. עשה לי. אפשר לשים פה סקייטון, כי אין מה לשים. טוב, עכשיו נראה איך נצליח את זה. רק יזיז את זה לפה. טוב, בואו נראה איך נצליח את זה. עכשיו אנחנו צריכים לשים לו פה ככה. טוב, הוא שם אליקסר.
הוא חושב שאנחנו עושים איתו אתגר, הוא חוסך באליקסר, נראה לי הוא נראה לי דפוק לי פה איזה גולם. זה לא טוב. כן, אני לא משתתף את זה. טוב, והורדנו לו בניין. איפה אתה? מתי אתה בא? והוא פאקינג? מה, אני חייב לשאול אותך, מתי אתה בא? כן, באיזה שעה אבל... וואי, חברים, הוא מה זה גרוע. לא, באמת, מה זה גרוע? לא חיפשנו אפילו אתרים. זוהר, ניצחתי לו עם האתגר שעשינו. עם האתגר ה3-3. אני נגד... תראה, אני קרוב עם הסרפים הגרועים האלה. ונחפש. עכשיו בוא נפרוק לו ככה. אוקיי, טוב, אוהב אותך. אז אחרי זה נוריד משחקים שתבוא. ביי, אוהב אותך. אור, קראתי אותו עם האתגר. אחי, אבא שלי, מתי שהוא בא, אנחנו מורידים משחקים. זהו, אשכרה. אנחנו מורידים את הדפנס לדף ספורט. יס! אשכרה ניצחתי אותו עם האתגר הזה. איזה אפס הוא. איזה אפס הוא. אני צריך עוד משחק. פתאום תראה שיוצא לי... טוב, נתראה בפעם הבאה. בסרטון הבא. יאללה ביי.